בצד שמאל אני יכול לראות שם איזה ג'ינג'י אחד, עומד לו בין ההורים. כן. לרוב גם תחפשו מסביבו יש את ההורים שלו. אם תסתכלו מעלינו, אתם רואים 2 בוגרים ואחד ג'ינג'י, מאחורה. אז העקורים הם מתקבצים לקבוצות, ובעצם יש להם חיים משותפים. כשהם ישנים פה בגוף המים הזה, הם מרגישים יותר מוגנים, אבל עדיין הם ממנים שומרים בלילה. יש שומרים שאחראים להבחין אם מגיעים טורפים, ואם מגיעים טורפים, כמו זה חתול ביצות או טן, הם ישר מודיעים לכולם. מה אתם חושבים שהם יעשו ברגע שהם יזהו זה חתול ביצות או טן? יתרוממו? לא. הרבה אנשים חושבים שהם יתרוממו, אבל אני ראיתי את זה לא מזמן, ממש פה בפינה הזאתי. הגיע איזה חתול ביצות, איזה חתולה זקנה, חשבה שהיא תצליח לאכול איזה עבור. הם פתאום שמו לב, קראו לחבר'ה, הגיעו איזה 20-30 עבורים, פתחו כנפיים, התחילו לצבוח, עד שהחתולה הזאת הלכה למקום אחר. הקבוצה מאפשרת להם הגנה, הרבה יותר מאשר לנדוד לבד. בלילה הם גם מצייצים? הם מצייצים כל הזמן. כל הזמן הם מקרקרים, כל הזמן מדברים, וגם מה שמעניין הם נודדים בלילה.